נחשפתי לחולה וקיבלתי תשובה שלילית בבדיקת קורונה. מדוע עליי להישאר בבידוד? זאת שאלה מצוינת. אם הייתם במגע הדוק עם חולה מאומת, ייתכן שנדבקתם בקורונה. ובתוך כמה ימים תתחילו להדביק אחרים, גם אם אתם ללא תסמינים. לכן ההנחיה לאחר מגע הדוק עם חולה מאומת היא להיכנס לבידוד של שבועיים מהיום האחרון שבו נחשפתם לחולה. כלומר, אם נחשפתם לפני כשבוע לחולה מאומת, תצטרכו להיכנס לבידוד למשך שבוע נוסף עד להשלמת שבועיים. לא ניתן לקצר את הבידוד, גם אם הבדיקה שלילית, מכיוון שבדיקת מטוש לא תגלה את הנגיף בשלבים הראשונים. לכן, אתם עשויים לקבל תוצאה שלילית ביום אחד ולהדביק למחרת. ועל כן, את תקופת הבידוד יש להשלים במלואה. למידע נוסף, ייכנסו לאתר משרד הבריאות.